שלום לכולם, היום אני בפרק מיוחד של מיינקראפט. כמו שאתם יודעים, תירשמו לערוץ של אח שלי, מיינפורס מיינקראפט. זה הערוץ שהוא פתח. ובואו נתחיל עכשיו עם סדרת הסורווייבל. כן, סדרת הסורווייבל הולך להיות משהו קטלני. וגם, אם אתם שמתם לב, ה-PSP שלי יחסית גבוה. ברגע שאני נמצא לסרטון, יש לי בדרך כלל מלא לאגים, מלא. עכשיו פחות. חלקיקים מינימליים. וזה... רגע, בואו תראו. וואי, למה יש לי עכשיו לאגים? 14 PSP זה לא טוב. רגע, נשים את זה על 2 עכשיו, באמת לא יראו שום דבר. וואו, יש הרבה לאגים. אני אנסה עוד פעם. ונשים את זה על 10, לא על 8. מינימליים, הנה, עכשיו נראה לי, אתם רואים, יש כאן את ה-PSP. PSP שם, זה עולה. ברגע שה-PSP שלכם יותר גבוה, זה הסימן שלא לכם יותר תקיעות. כן, אז בואו נתחיל היום במצע של סורווייבל וחיפוש דיימונד. עכשיו אני הולך לחפש דיימונד. אבל זה לא יהיה במנהרה, אז לכם עושים את הנגוד. עכשיו, ואני רוצה למצוא קול בשביל שאני אוכל להכין אח שלי פעם אחת מצא דיימונד, נכון? כן, וכפי שאתם יודעים, מי שמדבר זה אח שלי, שהוא מלא את הסרטונים על מיינפורס מיינקראפט של הסרטונים שלו. מיי, זה לא טוב. איפה יש כאן קול? אני עוד לא יודע. זה לא טוב, כי בדרך כלל באים לפה זומבים. בוא נתחיל את זה. מצב חרם. לא עכשיו מצב חרם. בוא לפה. בוא לפה קטיינר. מה אתה מרגיש לי? בוא לפה. פום אותי חתי גבי. הנה, זה כלב טוב. אתם שומע לי טוב? מי שדיברה עכשיו זה אחותי, אני מצטער עליו. כי היה לי יום הולדת. כן, מצאנו קול. מי שזה. אימא'לה. מי זה יורה? להפתעתך, יש לי גם. איזה צלף מלך. איזה מלך. ראיתם? ונפטרנו מהזבוב הנודניק. וככה, ואני קורא לסקלטונים זבובים נודניקים. וואו, איזה מיליונר. מה אתה צוחק? שקורא לו זבוב. וואו, אני אהיה מיליונר. עכשיו אני גם אצטרך להכין. והסרטון הזה הוא בעיקרון על סרטון של סורווייבל. לא. זה סורווייבל. עכשיו אני צריך לשים כאן וקול, והנה זה טוב. עכשיו אני מיליונר לפידים. עכשיו יש לי בדיוק 60. לפיד זה לפיד. די, תגיד שטויות. לפיד זה לפיד. איזה בית נחמד. זה תחביב נחמד. הבקרים. אם אתה... כפי ששמתם, עכשיו יש לי פחות יותר לאגים מהסרטונים הקודמים. זה פשוט היה נורא והיום. אי אפשר היה לשחק. ואם נגיד ואתם נתקעים בלאגים ותקיעות, אז תבקשו ממני בתגובות שאני אעשה לכם סרטון של הדרכה איך להיפטר מלאגים. בשמחה אני אעזור לכם.
רגע, אני רוצה להסביר לכם משהו, שלא תתבלבלו. אח שלי, זה הערוץ שלו, מיינדפורס מיינקראפט. כמובן, תירשמו לערוץ שלו. תעשו מה לו לייק, שלך? סוקרייב, איך שקוראים לזה. אני לא יודע איך לקרוא לזה. ותעשו לו לייק וסאב. בקיצור, אני קורא לזה סאב, כי זה יותר קל להגיד. ומלא תגובות טובות, כי זה ממש רק יעזור לו, וזה יחזק אותו עוד יותר להמשיך בדרך שלה. איך קוראים לזה? של להיות יוטיובר. שלום, תראו מה מצאנו פה. איזה יופי. מצאנו כאן. מה מצאנו? זהב. מלא, אתה שומע כאן זומבי? זה לא טוב. טוב, איזה מנהרה קטלנית. יש פה גם זהב. איזה יופי, ועכשיו אני אוכל להכין עוד. עוד לפיד. כן, עוד לפיד. איך אני שונא זומבים, למה הם באים למנהרות? מה יש להם לעשות במנהרה? כי הזומבים הם אוהבים את החושך. כן, זה כולם יודעים שזומבים אוהבים את החושך. והמנהרה חשוכה בהתחלה. יש לי כאן, בוא נשאיר עוד לפידים. קודם כל את ה-64. כל 64 בוא נשים לי כאן. יש לי... מה? לא. ובואו נתחיל עם החפירות. עוד לפידים. אז אני אהיה עשיר. כל המנהרה כבר אתה תעשה אותה. טוב, עכשיו אני מתכנן לשמור את הקול הזה בשביל לחמם איתו. כמו נגיד איירון. ולהכין ממנו איירון פקקס. אני סתם חופר. אימא'לה. זה לא טוב. תיזהר זומבי, אני חמוש. מפה מצאנו את קולות הזומבי. ופה הזומבי. אימא'לה. זומבי, איפה אתה? אימא'לה, אני שומע על זומבי ואני לא רואה אותו. תראה כמה איירון, וואי, לא. איזה כיף, איזה מנהרות. מנהרות של ילדים מלכים. כמון. וואי, נראה לי עכשיו יש לי. זה לא למעבר. אם נגיד אתם תראו מנהרות. מלא. רדסטון. וואי, זה בטח סרטון טוב. מלא. האיירון הלך. האיירון נשרף בתוך ה... טוב, לא נורא. וואי, זה... אם נגיד אתם אוהבים את הסרטון, תעשו לייק. ותבקשו ממני בפעם הבאה שאני... אם נגיד אתם ספציפית אהבתם את הסדרת סורווייבל ואהבתם בכלל את הסרטון ואת הסדרת סורווייבל, אז... תבקשו ממני בתגובות שאני אעשה לכם עוד סדרה אם אתם ממש אוהבים. כן, וגם נפתח עוד משהו, הפרלמנטום, אבל אני לא כל כך יודע איך להשתמש בפרלמנטום, כי אני לא כל כך יודע. אני לא כזה מומחה עכשיו בפרלמנטום. כמו רבות. רז והראל הכי טובים בישראל נראה לי במיינקראפט. רז והראל ושקד ממש טובים, אני צופה בסרטונים שלהם, אני נהנה. מה עם ספינר? ספינר גם. ספינר לא מעלה של מה. אגב יש לו... איזה ספינר טמטום. איזה פרקור. וואו, איזה כיף. כן, יש לי
אני חושב שהקור יספיק לי לכל המסע הזה. אם לא, אני אצטרך למצוא עוד. וגם שימו לב, במנהרות גם יש לפעמים בקירות. הנה, אתם רואים, יש פה גם כל מיני דברים בקירות. יש פה להבה, אז אני לא רוצה ללכת. כבר הלכנו. פעם אחת, ואני חפרתי, יש עוד משהו שאני צריך גם ללמוד על הבלוקים בשביל למצוא דיימונד. יש כאן בלוק. אני לא יודע איך להשתמש. הנה עוד 13 בלוקים. לאן אני מגיע? בוא נראה. רגע, איפה התבלבלתי? הנה. אני חושב שהם אומרים לי שעוד כמה בלוקים אני מגיע לדיימונד. אני חושב. אני שואל עוד איזה יקפוץ עם משהו על המסך. וזה כבר הייתי. איזה מנהרה תסבוכת הזאת. או. פיספי שלי נחמד. לא כזה. מה אני חושב? מה אתה חושב? חושב? אני אדבר בקול שישמעו אותך. אתם יודעים על מה אני חושב? אני חושב, תומר רדל, הוא כן קורא, זה כמו קוראים להתאים לדבר. הוא רביק שקוראים לי תומר. במי שתצא. אז תקשיבו מה אני חושב. אני חושב שהוא רוצה בו, פתאום הוא רואה את פרדי. די אתה חושבת, שבחיים אוף פרדי לא יהיה. רגע, כמה בלוקים? וואי, אני לא כל כך יודע. 0 בלוקים, זו מה כבר ידעתי. איזה קול. רגע, רדסטון, הוא גם מגיע יחד עם הדיימונד? נצטרך לבדוק אם יש פה גם דיימונד. וואי, הלך לי האור. יש פה עוד אור. וואי, אין פה אור. עכשיו יש פה אור. איפה דיימונד? אני חושב שאני לא אמצא דיימונד. או, כמה. סטוב. אני מחפש דיימונד, לא רדסטון. תומר. מה יש לי לעשות משהו עם רדסטון, אבל עכשיו לא נחוץ לי. וואי, איך אני עושה שם עכשיו יש לי רעש ג'וני. מחשב הוא מקולקל. שהוא באמת מקולקל. נראה לי שהחיפוש שלי למציאת הדיימונד לא מוצלח. אולי פה יש דיימונד. וואי, לפיס! הופה, נראה לי אני קרוב לדיימונד, או שכבר עקפתי את הדיימונד. הופה! איזה כיף. זה אחלה סרטון לפי דעתי. זה לפיס. עם לפיס אני יכול ללכת לספר הכשפים, ואז אני מחזק את ה... איך קוראים לזה? עדיין לא מוצא.
בשביל שאני אצא מכל המקום הזה, אני צריך גם לעשות גיים מוד. אז אני פשוט צריך לרמות לבינתיים. בואו נראה אם יש עוד עולם. נדעת עכשיו מה עושה. אימא'לה. אני שומע עולה עכשיו מלא בלוקים. ייקח מלא זמן. ואיך זה יכול להיות שעדיין לא לילה? רגע, או שכבר היה לילה ועבר יום. פשוט לא הרגשתי, זה עבר בשניות. אני רוצה למצוא מנהרה. רציתי פה עוד מנהרה. אז דווקא מנהרה נחמדה. נראה לי שהחיפוש לדיימונד לא הצליח לי, אז רגע, בינתיים החיפוש לדיימונד לא הצליח לי. אז אני אעשה לכם המשך של סדרת סורווייבל אם אתם תרצו, ואם אתם תרצו משהו אחר אני לשירותכם, מה שאתם רוצים. והעיקר שרק יהיה לכם טוב, זה העיקר, שרק תהנו. ואם אתם באמת תרצו, אז תגידו לי שאני אפתח עוד חלק, אז אני אעשה עוד חלק על סדרת הסורווייבל. לייק, סאב.